קודקוד הקראי. אנחנו אחרי 100 ימי לחימה משמעותיים ברצועה, בהם נפצעו ונפלו אחינו לנשק. אנו עומדים איתן למענם ובשבילם. בכל יום שעובר אנו למדים שוב ושוב שהאויב מולנו ניזון ומשתמש בחברה האזרחית לצרכיו. אין מרחב בתים ללא פיר, אין בית ספר ללא אמל"ח, אין מסגד ללא דיוקן של מחבל ומרצח.